עליו רב לוי, עדיין בנג'מין קוקו, עדיין בנג'מין קוקו! בא בית הכדור בשנייה האחרונה, רגע של הפידור. כדור טוב לציון קבע, חפקית במצב, מטפש את גלגו קלי, קבע! יותר מדי נגדים על הכל. פליקים מהכדור החוץ של מרמורק, של מיזן עושה סיבוב טוב. אני אבי דור סוגר כמו שצריך. עידו רוצה. עושה טוב לבן לב. Paikka, pystyy pelaamaan topparina ja pystyy pelaamaan laitapuolustajalle, pystyy pelaamaan keskentä pohjalla. Ja... Ole mentä! Pistä mulle tohon kataan! Abi Dono Gea, lopas pitkoon kuin. Mä oon nimeltä. Pitkä pallo. Abi Dono, tämä on sarja. צרויה חוטף את הכדור מהמסירה לא טובה של סגידרור, אבל צרויה היום לא נכנס למטה. דנון עכשיו, משמאל. דנון עם הרשתה למרכז לעבר בלולו. Get the-
David Abidorlakin, mikä 25 vuotta teki Akan kanssa huhtikuussa. דור שם ראש, חסן ברכי. Go, go, go.